נו פלג, מה אתה מכין היום? כבש פיצוץ, ארוך על הזמן. על איזה מצה? תאילנדי, אפריקאי? המצה כבש. כבש המצה כבש. תעלה את זה לעמוד שלי בפייסבוק של מאסטר שף, אולי תזכה בטיסה. כבר הייתי שם. טיסה עם מסעדה של איזה שף. כבר הייתי שם, אמרו לי, תשמע, הם תכלס מנסים אותך שם זה לא פייר, כי היה לי גם את ההמלצה של השף הזה, האמריקאי מקיצ'ן איירון, איך קוראים לזה? איירון משהו. וס. אגב, תדעו לכם שזוהי, זה מזלג שהובא במיוחד מהפיליפינים, ממקום מאוד מיוחד שאפילו משתמשים שם במטבחים של השאולין, של הנינג'ות. יעני, אתה אוכל המזלג הזה, אתה מרגיש ענן. זה הולך לתת מנה של נינג'ה. מנה של נינג'ה, ככה אומרים. מנה של נינג'ה. זה רוטב נינג'ה, זה היה כבש נינג'ה, חגורה אדומה הייתה לו. הדובה זה מאפה נראה לי. שחורה, סליחה. האדום פה. פתאום הוא קיבל שדרוג. וזה שערות נינג'ה. בכל אופן הולך להיות לנו ספגטי נינג'סטי. Stay tuned.